חולמים על אירוע מושלם? יודעים שמוזיקה ברמה גבוהה היא המפתח לכך? אבל מרוב הצעות והמלצות על די-ג'ייז אתם כבר מבולבלים. אתם לא יודעים מהו די-ג'יי שהוא גם מפיק מוזיקלי ולמה זה בכלל חשוב. היי, שמי יוסי פיטוסי ואני די-ג'יי, זמר ומפיק מוזיקלי מפי.ג'יי הפקות. בשבילי אירוע מושלם מתחיל כבר בפגישה הראשונה עם הלקוחות שלי. כמו דייט ראשון הם משתפים אותי בחלומות שלהם ואני כבר מדמיין איך אני עורך להם את השירים עם טאץ' ייחודי ומותאם במיוחד להם. והיום אנחנו נדבר בדיוק על איך אתם תבחרו את הבן אדם האחד, הדי-ג'יי הזה, שאפשר לרקוד אחריו בעיניים עצומות. אנשים מרבים לשאול אותי איך אני אמור לדעת אם די-ג'יי אחד טוב יותר מהאחר. איך אני יודע שאותה אנרגיה שהייתה לו באירוע אחד תהיה גם באירוע שלי? אז תרשמו לעצמכם. יש לו ניסיון של כמה שנים טובות? הוא יודע לקרוא קהל? יש לו אולפן עריכה כדי להפיק ולערוך את המוזיקה שהוא בונה לאירוע שלכם? יש לכם חיבור ואינטראקציה מופלאה איתו? בינגו. תראו, די-ג'יי טוב יעסוק במוזיקה בלבד ולא באטרקציות שמסביב. לא קרח יבש, לא קונפטי, לא זיקוקים, בועות ומה לא. מדובר בתוספת אחריות וכאב ראש מיותר שמצריך ממנו להתעסק בטפל ולא בעיקר. בכם. האפשרויות לשפע האטרקציות הן בכל מקום וניתן למצוא אותם בכל אתר אינטרנט או אצל מפיקים, כמוני, שימליצו לכם על מפעילים שיש להם ביטוח, ניסיון מוכח וכדומה. לכן אני מציע לכם פתרון של ראש שקט מתחייב לעסוק בכם ובאירוע שלכם בכל סוג של אירוע, החל ממסיבות בריכה בווילה פרטית ועד חתונה חלומית על שפת הים. אני מקווה שעשיתי לכם קצת סדר בבלגן. כתבו לי מה אתם חושבים על הטיפים ואיך אתם מתמודדים עם השאלות שהועלו בסרטון. תודה שצפיתם, אשמח אם תשאירו תגובה מתחת לסרטון או תעשו לייק ושיתוף בדף הפייסבוק שלכם. בהצלחה.